שלום, אנחנו עם דוקטור בנט קרבי מהחוג לשפה וספרות אנגלית באוניברסיטת חיפה. ערב טוב. ערב טוב. במדינת ישראל, ברוך השם, יש הרבה עורכי דין, לצורך העניין אני נמנה עימם, וחלקם לפחות יש להם שאיפות ככה לקריירה בינלאומית, בין אם דרך מסלול של MBA, בין אם אפליקציה למשרדי ייעוץ, או אפילו ל-LLM זה גם אופציה, כלומר המקצוע המשפטים נעשה משהו גלובלי יותר ועם אפשרויות לעסוק בו מחוץ לשטח של ישראל. עכשיו, בגלל הטבע הספציפי, יש למקצוע הזה הגדרות מאוד מאוד ספציפיות שאפילו משתנות בתוך השפה האנגלית, למשל בין אנגליה לארצות הברית, לאוסטרליה, עורכי דין נתקלים בקשיים באיך לנסח או איך להציג את עצמם בזמן שהם פונים למוסדות בחו"ל. אז השאלה הראשונה מאוד מאוד אלמנטרית. בארץ נהוג להגיד, למשל, עורך דין שי גוריון. זה הקידומת שמוסיפים לכל מי שעוסק במקצוע הזה. כשאנחנו מגישים לחו"ל, איך אני מציג את עצמי במובן הזה? אתה יכול להציג את עצמך כ-ADV, Advocate. אתה יכול להציג את עצמך כ-Esquire, זה אני לא הייתי עושה. בעצם כך. מה? השם? השם? A ב-Capital Letter ונקודה בסוף. ADV ונקודה בסוף, נכון? כן. כן. אוקיי, עכשיו שאלה נוספת זה התואר. בארץ משפטים זה BA לצורך העניין. האם כאשר אני מגיש בקשה לקולומביה או להרווארד, אני אומר שלמדתי, יש לי BA במשפטים, או שאני יכול להרשות לעצמי להגיד שיש לי LLB במשפטים? ששם זה פשוט LLB אומר הרבה יותר מ-BA, כי זה בעצם 7 שנות לימוד. אתה יכול להגיד שלמדת LLB, כי זה מה שככה קוראים לתואר בארץ. זה תואר ראשון במשפטים שלא קיים בארצות הברית. כן? אין תואר ראשון, זה כבר תוכנית מאסטר. אנשים למדו 4 שנים, קיבלו BA בכל מיני תחומים, או BSc או לא משנה מה, ואז הם הלכו לבית ספר למשפטים 3 שנים, כ-graduate school, כן? כבוגרים. אז זה שונה פה. בדרך כלל פה יש כל מיני מקומות, אז לגיטימי לכתוב על LLB פלוס. לגיטימי לגמרי. אז לגיטימי זה מה שזה לא לך, אתה לא חושב לרמות. קודם כל, בתי ספר, אני אדבר במיוחד על ארצות הברית, שאני מכיר הרבה יותר טוב מאנגליה, יודעים הרבה מאוד על המערכת הישראלית, כי כל שנה מקבלים ל-LLM הרבה ישראלים, יחסית, כן? בכל הבתי ספר יש כמה ישראלים כמעט בכל תוכנית מכובדת. אז וכל אחד כתב את אותם הדברים, כן, שהוא סיים LLB, חלק אפילו סיימו LLM לפני שהם באו לעשות LLM בארצות הברית. זה בסדר, כי מבחינת אגו בארצות הברית חושבים שגם אם יש לך LLM מישראל, אתה עדיין זקוק ל-LLM אצלם, אז אין להם בעיה עם זה. אוקיי, ודילמה אחרונה, אני חושב שמבחינת שפה, זה על ההתמחות. כי גם כאן זה נוהג מאוד ספציפי לארץ. יש legal clerk, יש internship, יש פרקטיקום, apprenticeship. איך היית מציג את זה בצורה שתגרום לשנה הזאת להיראות הכי מפוארת שיש? יש התמחות, זה בעצם internship. ו-internship מעורר דברים מאוד לא חיוביים בארצות הברית. אינטרן הוא אחד שיודע להדק סיכות, כן? לחבר ניירות, להביא קפה. אז אני לא הייתי משתמש במילה הזאת אף פעם. אם אתה משתמש בקלרק, אני הייתי משתמש בזה אך ורק בקשר לעבודה עם שופט. כן? הייתי קלרק לשופט מסוים, I clerked for, להפוך את זה לפועל, זה הם מבינים. אחרת, בגלל שבארץ אנשים בתחילת הסטאז' כל כך פעילים כבר מבחינת האחריות שמטילים עליהם, אני נוהג לקרוא לזה legal apprenticeship, שזה הכי, אולי הכי פחות פוגע מבחינת
הסטטוס. כי מגיע לישראלי שעשה סטאז' קרדיט. My one year apprenticeship, כן, כי זה מדויק. לפני שנהיית אסוסייט, כן? מצוין. אוקיי, בסדר גמור, תודה רבה. בבקשה.